טוב, אז שלום לכולם. אנחנו נמצאים פה בקליבלנד, באיזה בניין שכולו נטוש במשך שנים רבות. סביר להניח שכל בן אדם נורמטיבי שהיה נכנס לבניין היה יוצא כלעומת שבא, אבל אנחנו אוהבים מאוד מאוד את הבניינים האלה. את הבניין הזה אנחנו נקנה ב-$38,000. חלק מהיחידות קצת קשה לראות בגלל החושך, אז אנחנו נראה את היחידות למעלה. נעלה למעלה. בגלל המזג האוויר, מה שקורה, הבניין עצמו הוא 3 קומות, 11 יחידות דיור, ובגלל מזג האוויר, מה שקורה זה שכל הקצב המתקלף, כל החלונות מתפוצצים, והבניין הוא בורדד. הוא כולו סגור בעץ. אנחנו נמצאים בקומה השנייה, הקומה למטה קצת חשוכה. אבל הקומה השנייה והשלישית הן זהות. אז קודם כל התקרה מתפרקת לגמרי. קנינו את הבניין, אנחנו קונים את הבניין ב-$38,000. 11 יחידות. זה יוצא כל יחידה טיפה מעל $3,000. ככה זה נראה. אנחנו ביחידה אחת, עכשיו אנחנו הולכים ליחידה השנייה. ובעצם כבר בדקנו את כל הבניין והכל. השיפוץ עצמו יהיה $300,000. $300,000, פי 10 מהרכישה. כל החלונות פה שבורים. כל התקרות. זאת אומרת שהבניין יהיה איזה סדר גודל של $350,000. סך הכל. מחירי השכירות באזור הם סדר גודל של $750-$800. תראו, כאילו מישהו לקח תת מקלע ופשוט פיצץ את המקום. אם כל יחידה תעשה $750 כפול 11 יחידות, אנחנו מדברים על סדר גודל של הכנסה שנתית של $100,000. סליחה, של... רגע, 700 דולר כפול 12 חודשים זה 10,000 דולר. פחות הוצאות וכולי, אז אנחנו מדברים על סדר גודל של משהו בסביבות. קצת קשה לי לעשות את החישוב, אבל זה יגיע לסדר גודל, של משהו בסביבות $50,000 בשנה, $50,000-$60,000 בשנה. ואם אנחנו נמכור אחר כך את הבניין הזה לפי 11% תשואה, אז אנחנו מדברים בערך על $500,000-$550,000. מה שאומר בעצם פליפ של $200,000. כל השיפוץ עצמו, סליחה שהתבלבלתי במספרים, כל השיפוץ עצמו, איך זה נראה? כל השיפוץ עצמו ייקח סדר גודל של בסביבות 30 שנה. מה שאנחנו עושים אחר כך, אנחנו לוקחים תמונות מאוד מאוד יפות, אנחנו מביאים ממש צלם, מזכירים לדיירים של סקשן 8, שבעצם המדינה משלמת עבורה, מכיוון שהאזור הוא לא אזור טוב, לכן אנחנו גם לא שומרים את הבניין הזה, אבל אנחנו נמכור אותו למשקיע אחר מחול, שאין להם בעיות לעבוד באזורים האלה. אני פחות אוהב את הכאב ראש של דיירים, ולכן, של דיירים באזורים האלה, ולכן אנחנו נעדיף למכור את הבניין מאשר להחזיק בו. כמובן, אחרי השיפוץ אנחנו נעשה אינספקשן. הקונה שלנו, הוא יראה דוח מלא, הוא יראה תמונות מאוד מאוד יפות, מאוד מרשימות. מה עושים ב-$300,000? קודם כל מחליפים את הגג, מחליפים פה את כל החלונות, כל החלונות פה הם ממש ישנים. מישהו שאל אותי לפני כמה זמן, למה ההומלסים לא משתלטים על הבניין הזה?
ומכיוון שהבניין ריק כל כך הרבה שנים, ממש כפו פה. יש פה שמש בחוץ, אבל כפו פה, כי המערכות הגז והחשמל לא עובדות, ולכן אי אפשר לחיות פה בכלל בקור הזה. אז לכן אפילו הומלסים לא מגיעים לפה. ככה נראות כל היחידות. פלוס מינוס הרעיון הובן. אם נחזור שוב על המספרים, כי מקודם התבלבלתי, אז אנחנו מדברים על $750 כפול 12 יחידות, זה בסביבות $8,000 לחודש, טיפה יותר לשנה, זה יוצא $99,000, פחות 30-35% עבור ההוצאות. אנחנו מדברים על משהו בסביבות $60,000 לשנה, ואם נמכור את הבניין לפי 10, 11 או 12% תשואה, אנחנו מדברים על סדר גודל של 550 עד $650,000. נשים על הבניין סדר גודל של $350,000. וככה עושים כסף מכל הזוהמה הזאת. אנחנו נתראה בסרטון הבא.